מצא מסיבה תמיד. עוד פעם, גם הוא לא מושלם, ולא טוב לו עם עצמו, מסיבות כאלה אחרות, ואז צריך להאשים מישהו. עכשיו, מה עדיף? עכשיו, אם תהיה לבד במדבר, אין לך את מי להאשים, אז אתה מאשים את עצמך. אבל אם אתה לא לבד במדבר, ורע לך, אז מה פתאום שאני אשים את עצמי? כנראה שמישהו אחר אשם. אמא שלי אשמה, זה אשמה, צריך... כי יותר קל להאשים מישהו אחר. והיה מגיד, מה, רע לי כי אני דפוק? אבל למה שאני אגיד על עצמי? היא אשמה. תבינה, עכשיו, מה קורה? הוא מחפש למצוא אותך, והוא מוצא, כי גם את לא מושלמת. אז זה כל הסיפור. ואותו דבר הפוך, אני מניח. שאת לא מרוצה 100% מעצמך, והוא גם לא מושלם, אז הנה, במקום שתאשים איתי, תראי, אם הוא היה מאשים את עצמו, ואת היית מאשימה את עצמך, הייתם מפסיקים לריב. אבל הוא מאשים את עצמו ואותך, ואת מאשימה את עצמך ואותו, ובמקרה גם יש על מה להאשים, את יכולה להאשים אותו וזה יהיה נכון, והוא יכול להאשים אותך וזה גם יהיה נכון, במשהו. והנה, פתחנו סיבה למריבה. מה את אומרת? עכשיו, זה כבר רק למצוא סיבות. תביני, עכשיו זה כבר רק סיבות. כאילו שאתם רבים, זה כבר רק סיבות על מה אתם רבים. זה כבר סתם, זה כבר משחק. אתם רבים על כל מיני שטויות, אבל אתם לא באמת רבים על השטות עצמה. נגיד, נתת לי משהו... אני לא צריכה להבין את השטות עצמה. ומה שאני מסביר לך, שאתם לא רבים על השטות עצמה, אתם רבים על משהו אחר. אני גם לא צריכה להבין מה משהו אחר. אני אשאל אותך שאלה. אני לא צריכה להבין. אני אשאל אותך שאלה שנייה. אני אשאל אותך שאלה שנייה. מה הוא רב איתך? נניח שאני יודע. עכשיו רגע, אני שואל שאלה ספציפית. רגע, אני רוצה לשאול שאלה. לא, אני רוצה לשאול שאלה ספציפית. האם גם את רב איתו או שרק הוא רב איתך? זאת אומרת, מבחינתך, את מרוצה ממנו, זה רק הוא מתלונן עלייך, או שגם את מתלוננת עליו? אני אולי מתלוננת בתוכי. אוקיי. ישנם דברים שאני, כן, כאילו, ישנם דברים שלא מקובלים עליי, אבל אני לא יכולה לשנות אותם, אז אני שותקת. אני רועמת. אוקיי, אוקיי. אז מה מהות השאלה שלך? צריך להגיע לדו-שיח, כל אחד צריך לנסות להבין את השני, יש לכם המון משקל. זה בלתי אפשרי. אז מה השאלה? אם זה בלתי אפשרי, זאת שאלה. מתי פעם האחרונה שניסית לעבור דרך קיר? ניסית לעבור דרך קיר? אז איך עם הקיר הזה? תגידי לי משהו, כשאת יוצאת, איפה את גרה? בכיוון ההוא או בכיוון ההוא? סתם, שעכשיו נגיד שאת יוצאת החוצה. איפה את גרה, לכיוון הזה או לכיוון הזה? נתת לך טיפ, איך את מגיעה לבית יותר מהר. תוצא דרך הקיר. תנסי. נשאל אותך שאלה. אם היה אפשר לעבור דרך קיר, איך היית מעדיפה ללכת? מפה לבית שלך או משם? משם. משם? כן. אבל אם אפשר לעבור דרך קיר, תעברי דרך הקיר. למה לך ללכת משם? אבל... כי אי אפשר לעבור דרך קיר. זאת אומרת שכשאי אפשר לעשות משהו, אז לא עושים אותו. זאת אומרת, אם את בטוחה, שאי אפשר להבין אותו, ושהוא לא יבין אותך, נגיד, אז מה השאלה? אז אין בזה שום שאלה. אם את חושבת שזה מחויב... כי זה הרושם שנוצר, אחרי כל כך הרבה זמן, מה האמת? מה האמת? האם את חושבת שמחויב שתריבו? כן, לא שחור לבן. לא. יפה, אוקיי. למה את חושבת שלא מחויב שתריבו? כי אפשר להגיע להבנה. יפה, נו. זה מה שאני אומר. אבל הבנה בוגרת, כאילו... אני מסכים, אבל בוגרת פירושו שבתור התחלה כל אחד לוקח אחריות על עצמו. את צריכה לוודא שאת מבינה את עצמך, והוא צריך לוודא שהוא מבין את עצמו. ברגע שאת מתחילה לוודא שהוא מבין אותך והוא מוודא שאת מבינה אותו, אז מתחיל הבעיות. כל אחד צריך להבין את עצמו, מה האמת, למה אני באמת רב איתו, מה באמת מציק לי, מה באמת מפריע לי. האם אני... את מבינה? לא דוגמה. לא משנה, שאיתי את דוגמה. לא, לא, לא צריך דוגמה. לא באופן כללי. לא, לא, כרגע לא עולה לי שום דבר. בואי נתחיל מההתחלה, מה השאלה שלך? בואי נתחיל מההתחלה, מה השאלה שלך? לא צריך דוגמה, כי זה לא הדוגמה, זה המהות של התהליך. לא, כן, לא, שתביא את התהליך, זה איך הדוגמה, זה... שקודם כל שתבין את התהליך, אחר כך כדי דוגמה. כמו שתביא את האוברוויו הכללי. לא צריך דוגמה. מההתחלה, מה השאלה? גם אגיע לי שאלה. אין לך שום שאלה? לא. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. בסדר. מה אפשר לעשות כדי שאת והבן שלך
תריבו פחות עד כדי מצב שתריבו רק בשביל הכיף. אני לא יודעת. אז הנה, יש לך, זה לא משהו. אני לא יודעת, כי אני חושבת, אני מאמינה ב... אני בכלל מאמינה בסוג של הפרד ומשול. אוקיי. אני מאמינה שאתה צריך לקחת את הפינה שלו ואת החיים שלו. את החיות להתבשל עם עצמו, להרגיש דברים. אבל יש מצבים, יש נתונים מסוימים שמארצים אותך. יש לכם תאום ציפיות שונה. נגיד שאת אומרת, את מאמינה בפרד ומשול. הוא גם מאמין בפרד ומשול? לא. איך אני יודע שלא? את חושבת שלא? לא, יש נציאות, כי לא, כי אנחנו ביחד. אני מבין למה את מתכוונת. את מתכוונת להגיד שהוא צריך לקחת אחות על החיים שלו. צריך להיות בעניינים שלו, ולא צריך להתעלם. לא, לא לשפוט את עצמו בחומרה, לא לשפוט אותי בחומרה. לא משנה, את מתכוונת למה שהוא צריך יותר להתעסק בעניינים של עצמו, בכל המובנים. נכון. את מרגישה שהוא יותר מדי צפוף. נכון. נכון. עכשיו, הוא לדוגמה, יכול להיות שבלב שלו הוא חושב, את יודעת למה הוא כל כך רב איתך? כי הוא לא מוכן לקבל את התפיסה שלך שאומרת שצריך להפרד למשול. ואני אומר לך שאם הוא היה פה, הוא היה אומר שאחד הדברים שהוא הכי כועס עליי, הוא הכי... זה בגלל שאת אומרת הפרד למשול. למה? כי הוא לדוגמה יש לו ציפייה, שאמא שלו אף פעם לא תגיד לו את המילה הפרד למשול. זה הציפייה שלו. עכשיו יכול להיות שהציפייה שלו נכונה, יכול להיות שהיא לא נכונה, וזאת הציפייה שלו. אבל זה ממש נכון. מה? זה נכון. מה נכון? מה שאמרת. אני יודע את זה. הוא לא מוכן שאמא שלו תגיד לו הפרד ומשול. הוא רוצה, את אמא שלי, עד המוות. לא הפרד ולא משול ולא כלום. רק כך וכך, ככה. בלי תנאים, בלי סיבות, בלי כלום. זה משהו מצפה. עכשיו, ואת אומרת, ואת בכלל מצפה למשהו הפוך. ואת מצפה שהוא יפסיק לבקש. את מצפה שבמקום שלא רוצה להפסיק לבקש, אולי גם תיתן משהו. מה הדבר לבקש? עכשיו, זה יש לכם תאום, ציפיות. אתם שני בני אדם. ואת מסתכלת על החיים בצורה אחת, לא מסתכלת על החיים בצורה אחרת, ולכן אתם רבים. עכשיו, אתם לא רבים על הדבר הספציפי. אתם רבים על הרוח הדברים, אתם רבים. ולכן, מה שצריך לעשות? זה לשבת אחד עם השני. אם תרצי, נשאר באמצע. אז אומרים לו, מה אתה חושב? מה אתה חושב? אני מסביר לך מה התהליך. התהליך פשוט. יושבים, אני באמצע, אוקיי, אני אעשה את התחקיר. איך שאת אמרת שאת רוצה הפרד ומשול, ישר הדעתי שם. נגעת ממש בעיה. אני יודע, אנחנו יודעים המדובר, הוא רוצה שתאהבי אותו בלי תנאים, בגלל שהוא בן שלך, ואת אומרת... אבל יש אהבה בלי תנאים. והוא אומר לך, זה לא מספיק לי. ואת אוהבת אותי. הוא אומר לך, זה לא מספיק לי. אבל אני אוהבת אותך. והוא אומר לך, את לא יודעת מה זה אהבה, ואת לא יודעת לאור. וזה לא בלי תנאים, וזה עם תנאים, ולמה את משקרת, ואת רק אוהבת את עצמך, וזה רק שירי רגוש לך, ואת לא יודעת מה זה לא אותי, ואת בכלל סטונט אותי, וסיפורים בעניינים, והוא מביא לך הוכחות שאת לא אוהבת אותו, ואת אומרת לו, לא נכון, אני כן אוהבת אותך, ואתה לא אוהב אותי בכלל, ואתה לא מעריך את זה שאני אוהבת אותך. הסיפור ידוע. זה לא... זה לא אין פה איזה המצאה... אין פה איזה... אבל זה מחיש, אבל זה מתיש. לך תוכיח שאתה אוהב. לא, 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 אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך. אני חושב שצריך לעשות תאום ציפיות. אני רואה בדרך מסוימת, הראייה שלי אולי קצת יותר נוקשה. לא, לא, אבל אני מסביר לך למה המריבות. קרה. המריבות הן מסיבה אחרת. שאת חושבת שהוא... מקבל יותר מלתת, אפילו מקבל עד כדי ניצול, נכון. אפילו נותן רע תמורת טובה, בדיוק כמו שהגברת הזאת אמרה קודם. אני לא יודעת אם רע...